סדרת האייפון 17 עוד רגע בישראל, אז שנייה לפני שאתם מזמינים, בואו רגע נדבר למה האייפון 17 הבסיסי הוא השנה הדיל הטוב ביותר. אז למי שלא זוכר, אפל השיקה ב9.9 4 דגמי אייפון חדשים, ה-17, ה-17 פרו, ה-17 פרו מקס, ודגם חדש ומסקרן בשם אייפון R. את האייפון R אני מוציא רגע מההשוואה, מאחר ומדובר במכשיר שמתמקד בעיצוב חיצוני דק מאוד, עם הרבה מאוד פשרות, ועליו נדבר בסרטון אחר. דווקא הייתי רוצה להשוות את האייפון 17 הרגיל לדגמי הפרו. אז דגמי הפרו מגיעים בשני גדלים 6.3 ו-6.9 אינץ', שההבדל העיקרי ביניהם הוא בגודל המסך וגודל הסוללה. אם אתם מחפשים מכשיר קטן, אז כנראה שאתם מתלבטים בין הפרו לדגם הרגיל. אז בואו רגע נצלול להבדלים. אם נסתכל רגע על ההבדלים העיקריים שהיו במהלך השנים בין האייפון הבסיסי לבין דגמי הפרו, אז לרוב היינו מקבלים באייפון הבסיסי מסך עם קצב רענון של 60 הרץ, מערך מצלמות פחות איכותי, מעבד קצת פחות חזק ולעיתים מסך קטן יותר. למשל באייפון 16 הרגיל גודל המסך היה 6.1 אינץ' לעומת 6.3 אינץ' בדגם האייפון 16 פרו. אבל השנה אפל עושה כמה דברים מעניינים שמציבים את האייפון הבסיסי לדעתי בקטגוריית הפרו. קודם כל המסך הוא מסך פרו מושן בקצב רענון של 120 הרץ בדיוק כמו בדגמי הפרו. למעשה גם גודל המסך השתנה והוא גדל ל-6.3 אינץ' זהה לזה של האייפון 17 פרו. המסך הזה עטוף בסרמיק שילד 2 בדיוק כמו בדגם הפרו, ככה שהמסך של המכשיר שלכם יהיה עמיד יותר לשריטות. המעבד הוא עדיין רק ה-A19 ולא ה-A19 פרו של אפל, אבל בשימוש יומיומי וגם במשחקים קשה לי מאוד להאמין שמישהו ישים לב. אני מבטיח לכם שחוויית השימוש כנראה תישאר מצוינת. מצלמת הסלפי זה היה בשני המכשירים עם 18 מגה פיקסל ופיצ'ר הסנטר סטייג' שישמור אתכם תמיד במרכז בזמן הצילום, ואחד השיפורים היותר מעניינים זה המצלמה האחורית. זה נכון שבאייפון הבסיסי יש רק 2 מצלמות ולא 3, אבל מערך הצילום משתדרג מאוד. עכשיו אנחנו מקבלים 2 מצלמות ברזולוציה של 48 מגה פיקסל, למעשה מצלמות זהות לאלו שבפרו, והמצלמה היחידה שחסרה היא מצלמת הטלפוטו. עכשיו כל זה מגיע במחיר של כ-3,900 ש"ח לאחסון הבסיסי שעכשיו גדל ל-256 ג'יגה לעומת 5,200 ש"ח לדגם הפרו. בעיניי זה הבדל עצום והאייפון הרגיל הוא בהחלט מורה מצוינת למחיר. מה דעתכם? מסכימים?